ערב טוב חברים. ערב טוב. אני חושב שהגיע הזמן לבדוק מה ההתערבות שלה. טוב, הנה, אני שלחתי לכם חשבוניות. אני לא קונה בשתי שקלים. אני לא יודע, הייתי קונה בשתי שקלים. דובי אומר שיש לו מסמכים שמוכיחים ש... וואי, איזה כיף. תביאי מסמכים. וואי, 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 וואי. יש! אני קונה בשתי שקלים. אוקיי. יש לי חשבוניות וכמה אני קונה.